קודם כל, כולם לשים את המערכות שמע, כי אנחנו עכשיו מתחילים. וברשותכם, אפשר להתחיל, אני תכף הולך לעבור למערכות השמע. תודה. אז קודם כל, בוקר טוב לכולם שבאו... שומעים או לא שומעים? זה את המיקרופון ליד הפה. שומעים? זה דלוק. שומעים? יופי. אז בוקר טוב לכולם. ברוכים הבאים לרמת הכובש, אלה שבאו מקרוב ואלה שבאו מקרוב קצת פחות. במלאת 70 שנה לקרבות... לקרבות מזרח השרון בשנת תש"ח, יש לנו את הכבוד להתכנס היום ולהיות אורחים של קיבוץ רמת הכובש, וללמוד על עמידתו במערכות למין מאורעות תרצ"ט וכלה במלחמת השחרור ועד תקופת מסתנני הפדאים. יוסי, איפה יוסי? בוא, יוסי, תבוא. אני מתכבד להציג בפניכם את עמיתי יוסי אוריה, חבר קיבוץ רמת הכובש והיסטוריון מקומי החוקר את תולדותיו, ואת גברת ירדנה וירוב, מנהלת הארכיון המקומי. יוסי ילווה אותנו היום בסיורנו ויתרום לנו מידיעותיו על הקיבוץ ועל המערכות 48, וירדנה פה תספר לנו תכף על תולדות הקיבוץ ועל הקמתו. ביום שני נציין את יום השנה לקרבות מבצע מדינה, לכיבוש כפר סבא הערבית ולניסיון הכושל לכבוש את הכפר טירה, הידוע בספרות בשם מערכת כפר הס. אך קו החזית היה רציף. חודש לפני מבצע מדינה, ועד לחתימת הסכם הפסקת האש ומסירת אזור המשולש לישראל, במשך כ-400 יום, עמד קיבוץ רמת הכובש בפני התקפות רבות בגבורה, תוך הקרבה ונחישות על מקומו. זאת משום שרמת הכובש היא נקודה אסטרטגית במערך ההתיישבות היהודית במזרח השרון. הוא נמצא בסמיכות לנקודה גובה 93, הנקודה הגבוהה בשרון, כיום בתחומי העיר טירה. צופה על המרזבה המזרחית הרחבה ויושב על נחל רמת הכובש. ציר גישה נוח לאזורי הליבה של ההתיישבות היהודית החקלאית בשרון התיכון, אזורי תל מונד ונחל פולג. הנוף הנשקף מהאתרים שבהם נבקר ילמד על מורכבותו של המיקום וירמוז לתולדותיו. ממזרח הרי השומרון וכפריהם, העיירה קלקיליה הגדולה במרזבה בואכה כפר סבא, הכפר השכן טירה ובעורף, הכפר הערבי הנטוש מיסקי ויישובי גוש תל מונד וכפר סבא. מערכות רמת הכובש בתש"ח אינן הראשונות שהתרחשו באזור זה. במרזבת השרון שמימיננו עשו את דרכן במשך הדורות לא רק שיירות אלא גם צבאות פולשים שעקפו את שדרת ההר מצפון הארץ לדרומה ולהפך. בתקופה הרומית עברה כאן דרך הים היא אוויר מאיריס, שהיו לה תחנות בכפר סבא, צומת נווה ימין היום, ובפונדקה דטייבתא, מערב טייבה היום. בשנת 750 לספירה רכבו כאן אחרוני האמירים לבית אומיה במנוסתם מפני הכוחות האבסים שרדפו אחריהם מראש העין עד שתפסו אותם והוציאו אותם להורג בקלנסווה. קבריהם פזורים לאורך הדרך במקומות שונים הנושאים את השם אל מורזים. למשל, באזור של בית הקברות האזרחי של כפר סבא היום. אזור הגבעות הנמוכות ממזרח לקיבוץ נקרא בערבית מורוג' רזי, שם שפירושו המישורים של לוחם מלחמת הקודש. בתקופה הממלוכית נסללה כאן טריק אל סולטני, דרך הדואר שקישרה בין דמשק וקהיר במסע בין 460 קילומטר, שנמשך רק 3 ימים ושליש היום. לאורך הדרך הוקמו חנים בג'לג'וליה, בחנות השעיר כוכב יאיר, בטירה ובקלנסווה, ונחפרו לאורכה בארות. בשדות החקלאיים ממזרח לגבעה 80 שבה נבקר היום, ליד ניר אליהו ניתן עדיין להבחין בשרידי הדרך. בתקופה העות'מאנית עברה כאן, קרוב לתוואי כביש כפר סבא טירה המודרני, שבו חלקנו עשינו דרכנו הבוקר, הדרך שבין שכם ויפו. על שמה נקרא בערבית הוואדי שממערב לקיבוץ בשם וואדי יפה. כאן עברו צבאות נפוליאון בראשות הגנרל קלבר ב-14 במרץ 1799, ולאחר מערכה קצרה שהתחוללה במקום, הם בחרו להסיט את דרכם לכיוון צפון מערב. בשלהי מלחמת העולם הראשונה עבר כאן קו החזית בין כוחות הציר ובין כוחות בעלות הברית. בתחום הקיבוץ, בתחום מה שהיום הוא הקיבוץ, הוצבה ארטילריית שדה גרמני מסוג הוויצר. זו מערכת חפירות מפותחת שהגנה על מפקדת השדה הטורקית של הדיוויזיה ה-22. במישור שממזרח לטירה הוצב בית חולים שדה גרמני ומרכז אספקה. בבוקר ה-19 בספטמבר 1918 פתחו כוחות הדיוויזיה ההודית השביעית ממהירות בהתקפה על קווי הביצורים הטורקיים, וכוח חטיבתי כבש אותה בצהרי יום זה. גם היום מוצאים מעת לעת כלים מופגזים מקרבות אלה. אז בוקר טוב לכולם. תרשו לי להעביר את השרביט לירדנה.
ו... ככה נעשה? נפתח לך? אתה תסגור אצלך. סגרתי. שומעים אותי? שומעים אותך? שומעים. לא, זה בסדר, כל אחד יכול לכוון לו את ה... וכל השנים אני חיה פה, ההורים שלי היו מהמייסדים, ואני אספר לכם קצת על ההתחלה, כי כל מה שאתם תראו היום זה לא היה. בזיכרון הקולקטיבי של רמת הכובש יש המון תאריכים, אבל יש כמה תאריכים שהם מאוד משמעותיים, שהם היו פורצי דרך או שינוי מהלכים והיה להם השפעה מאוד גדולה. וחשבתי מאיפה להתחיל ואמרתי אני אתחיל מההתחלה פשוט. ואני רוצה לקרוא לכם כמה שורות מספר שנקרא ימי רמה, שיצא ב-1962 ומספר באמת על הצד ההירואי של רמת הכובש במלחמות. ואני אקרא לכם מזה רק 4-5 שורות. הכותרת היא קיבוץ עלייה של חלוצי גליל וילנה הכובש. על פי האינציאטיבה של החבר בוגדנובסקי, ניגשה המועצה הגלילית בווילנה למלא את אחד מצורכי השעה הכרחיים של תנועת החלוץ בגולה, והחליטה לארגן קיבוץ עלייה של חלוצי גליל וילנה בשם הכובש, אשר יעלה יחד ויעמוד לרשות הסתדרות העובדים בארץ ישראל לכיבוש ועבודה. לעלייה הקרובה אושרו על ידי המרכז לערך 200 חברים וחברות. המועצה פנתה בחוזר וכולי וכולי, שמפרט יותר את הדברים. עכשיו, מהארבע שורות האלה אנחנו יכולים להבין כמה דברים. א', שצורכי העלייה מחייבים קבוצות מאורגנות, לא עלייה של בודדים כמו שהיה בעלייה השלישית, אלא קבוצות מאורגנות שביחד יהיה להם יותר קל לבצע את המשימות בארץ ישראל. אנחנו מבינים שהמטרה היא כיבוש העבודה העברית, ומפה ניתן השם הכובש. היום המון אנשים באים ואומרים לי, תחליפו את השם, מה זה כובש? מה אתם כובשים? ולכל אחד אתה צריך להסביר מה זה היה כיבוש העבודה העברית ומה זה היה בשנות ה... בהתחלת המאה. דבר נורא חשוב הוא שאנחנו רואים שהקבוצה מעמידה את עצמה לרשות ההסתדרות. לא כל אחד מתנחל איפה שהוא רוצה, לא כל אחד עובד איפה שהוא רוצה. ההסתדרות היא, זה עוד לא כיבוד, זה פלוגה. ההסתדרות היא זאת שמכתיבה איפה תהיו, איפה תעבדו, אולי תתפצלו, אולי חלק ילכו לפה, אולי חלק ילכו לשם, לפי מה שנעשה בארץ. וכן, ושהשם הכובש ניתן עוד בווילנה, זה לא החלטה של הפלוגה, אלא זה החלטה של החלוץ, שזה יהיה השם הכובש. והשם הזה מלווה אותנו עד היום. ומה שמעניין הוא גם, שישר נרשמו 200 חברים. זאת אומרת, איזו שנה התחילו? זהו, זה מה שאני הולכת להגיד עכשיו, שהתאריך הראשון שהוא בזיכרון שלנו זה 4 באוגוסט 1925. אז הגיעה הפלוגה הראשונה שמנתה כ-20 איש ונשלחה בהוראת המוסדות העליונים של היישוב היהודי לפתח תקווה, ששם היו עוד הרבה קבוצות והיה נראה שיש שם עבודה. היה שם צפוף, לא הייתה עבודה, הם שמו שני אוהלים, אחר כך קיבלו עוד שטר ושישה אוהלים, הם הגיעו ממש לחרפת רעב, במלחמה יומיומית להשיג איזשהו מקום עבודה בשכר של גרושים, ובינתיים מגיעים עוד פלוגה ועוד פלוגה ועוד פלוגה, וצר המקום מלהכיל, וצר המקום מלתת עבודה. ואז אחרי בערך 5 חודשים מתקבלת החלטה להתחיל לעבור לכפר סבא, שבכפר סבא יש עבודה, נוטים פרדסים, משקמים את המושבה אחרי הפרעות שהיו, ויש
סיכוי למצוא עבודה, וחלק מהפלוגה לאט לאט נשלח לכפר סבא. עכשיו, מצאתי משפט בספר הזה של איש שנקרא בולניק, הוא היה מאנשים המרכזיים. תנאי החיים, הוא מדבר על פתח תקווה במלות שנה, היו גרועים וקשים מאוד, אבל נוצר גרעין למשק עצמאי. זאת אומרת, היה איזשהו גיבוש ואיזושהי מטרה משותפת. ומתחילים לעבור ולעבור לכפר סבא, והתאריך השני שאנחנו זוכרים זה אוקטובר 1927, שבה כל הפלוגה עברה לכפר סבא. בכפר סבא נרכשו 14 דונם, אחר כך נוספו עוד 25, וב-1927 קורה עוד דבר, קם הקיבוץ המאוחד. התחלה קראו לו קיבוץ הנחרות, קיבוץ המאוחד, ורמת הכובש היא הקיבוץ, נגיד, הקיבוץ, בין הקיבוצים הראשונים שהצטרפו לקיבוץ המאוחד. ולקיבוץ המאוחד היו מטרות. קודם כל, התיישבות קבע. שנית, מה? קיבוץ גדול ופתוח לעומת הקבוצות הקטנות שאפיינו אז את הערבות הדדית, עבודה עצמית ומעורבות לכל מה שקורה בארץ. זאת אומרת, אנחנו לא רק לעצמנו, אנחנו עוזרים בכל הפעולה של ההתיישבות בארץ ישראל. המוטו הזה עבר לאורך כל השנים. הייתה להם מעורבות מאוד גדולה בכפר סבא, בארגון הפועלים, בפעולות משותפות, אבל במשך השנים חברי רמת הכובש היו מעורבים בקליטת עלייה, בקליטת עולים, בקליטת חברות נוער, התגייסות לפלמ"ח, לבריגדה, לצבא הבריטי, לכל, בפעולות ההפלה, כל דבר שהוא היה צו השעה, אנשי רמת הכובש היו מעורבים בו. וכששואלים אותי לפעמים מה מיוחד בהיסטוריה של רמת הכובש, אני אומרת, פה קרה הכל. אם נשים מראה מול רמת הכובש, תשתקף ההיסטוריה של המדינה שבדרך. עכשיו בכפר סבא כבר בונים קיבוץ, הם כבר שייכים לתנועה, הם לא יודעים מתי הם יעלו על הקרקע, וממש מתפתח קיבוץ, קולטים עוד עלייה, מתחילה עלייה חמישית, שחריה, גורחוב, כל ההכשרות מפולין, ויש קיבוץ, בונים, אני לא יודעת אם יוסי היה שם יותר מבית אחד, בכפר סבא, בכובש בכפר סבא. בונים בתים, יש חדר אוכל, נולדים הילדים הראשונים, יש רפת, יש לול, יש משתלה, יש גן ירק, ממש ענפים, אבל הרבה מאוד עבודת חוץ. המלחמה שלהם לכבוש את העבודה העברית מול הפועל הערבי שקיבל מינימום של שכר, הייתה מלחמה אמיתית. הייתה מלחמה שקשורה עם חסימת שערים, עם הצבא הבריטי שהתערב לפנות את השערים ולתת לפועלים ערבים להיכנס. ובראש המלחמה הזאת לעבודה עברית עמדו אנשי הכובש. המטרה עכשיו הייתה התיישבות. טוב, אתה אחראי על הסאונד. את ללחוש, את צריכה ללחוש. אני לוחשת, זה בסדר? אני לוחשת בסוסים, זה טוב. המטרה עכשיו הייתה התיישבות. עכשיו, התיישבות זה אומר לקנות קרקעות. התוכנית הראשונה הייתה שהם הצטרפו להתיישבות האלף בגוש תל מונד. באיזשהו שלב הם נופו מהתוכנית הזאת, ואז הוחלט שתהיה התיישבות באזור ואדי יפו. והתוכנית הייתה גרנדיוזית, לגרוש כמה אלפי דונמים מערבים, לעשות פה כמה יישובים, ולהתחיל להיכנס לאזור הזה, כמובן, בהוראת המוסדות. לא רמת הכובש בחרה את המקום. מכל התוכנית הגרנדיוזית נקנו 540 דונם, וב-540 דונם האלה, שנקראו השטח, כי זה היה הכובש וזה היה השטח, קמה רמת הכובש. וזה התאריך השלישי שאנחנו זוכרים,
רביעי באוגוסט, וזה נורא, נורא משונה, כי זה גם הרביעי באוגוסט, עלו ראשוני הכובש. רביעי לאוגוסט 1932. ומאז אנחנו פה. במשך שנים היינו חוגגים שני חגים, חג אחד לעליית ראשוני הכובש, וחג אחד לעלייה לקרקע. תמיד היה בהפרש של 7 שנים, עד שבאיזשהו מקום נשבר לוועדת תרבות, והחליטו שחוגגים רק את העלייה על הקרקע. אבל צריך לזכור שהקיבוץ הזה קם 7 שנים קודם, ועבר את פתח תקווה ואת כפר סבא. ההורים שלי הגיעו ב-1932, בעליית המכבייה, והם היו מהראשונים שנשלחו פה לשטח. עכשיו, אמא שלי הייתה מספרת שהיא הגיעה לכובש בכפר סבא, היא ראתה, יש מושבה, יש בתים, יש הכובש, יש... והיא אמרה לעצמה, אוי, איחרתי את ה... אין לי כבר מה לעשות בה, אין לי כבר מה לתרום. ואז שלחו אותה לשטח. והיא באה לשטח, והיא ראתה חול וחילפה, והמון ערבים יושבים בצריף אחד, והיא אמרה, או, גולדה, יש לך עוד משהו לתרום למדינה? וזה המצב שהם מצאו את המקום הזה, שומם, אבל מוקף באוכלוסייה ערבית. שעם כל האבסורד שהם הרי קנו את האדמות מערבים, אבל לא מהתושבים שהיו כאן, האוכלוסייה שהייתה. ומהתחלה הם היו לצנינים בעיני האוכלוסייה, ומהתחלה היחסים היו יחסים של איבה מצד הערבים, תקופות יותר טובות, פחות טובות, אבל ההגנה והשמירה על המקום זה היה יסוד מאוד מאוד משמעותי בחיים שלהם. עד 36 התקיימו בעצם כאילו שני קיבוצים, הכובש בכפר סבא והפלוגה בשטח. ובמשך כמה שנים האלה העבירו לאט לאט גם את הענפים וגם כמובן חברים, עוד אוהלים, עוד איזה צריף, עוד איזה בניין. בסופו של דבר עברו הנה, הייתה אוכלוסייה של איזה 230 או משהו, וילדים. מה שלא סיפרתי לכם, שבין הענפים העיקריים שעברו מרמת הכובש, אם כי נשאר גם בכובש, זה הייתה מאפייה, שזה היה הענף התעשייתי הראשון שלנו. זה התחיל מזה שלחברים לא היה מה לאכול בכפר סבא, ואז מישהו שאבא שלו היה אופה, והוא ידע איך לבנות תנור וכו' וכו', עשה איזה תנור צ'יק, והתחילו לספק לחם לצריכה עצמית, ואז אנשים בכפר סבא שמעו שיש לחם, והתחילו לקנות. בסופו של דבר, התחלנו לחלק לחם עם סוס ועגלה לכל האזור, והמאפייה עברה הנה, ופה זה כבר הייתה מאפייה, שסיפקה לצבא הבריטי ולכל הסביבה, והיא נסגרה רק ב-1973. זאת אומרת, זה היה ענף עיקרי שעבר מכפר סבא הנה. טוב, היישוב קם, היישוב גדל, ההתקפות על רמת הכובש מהתחלה היו בלתי פוסקות, התנכלויות לחברים בדרכים, התנכלויות לשומרים, עקירת פרדסים, איך הם אמרו, שתלנו בבוקר, למחרת מצאנו את העצים הקורים, פריצות של הגדר, והמצב הכאילו מינורי הזה נמשך עד מה שאתם קוראים המרד הערבי, אנחנו קוראים לו המאורעות של 36, אפריל 36, שזה פרק, זה התאריך הרביעי בערך, בעצם, רביעי לאפריל 1936, שזה היה אירוע מאוד, תקופה מאוד מאוד קשה. עכשיו אני שואלת את רועי, איפה רועי? אתם מספרים על המאורעות? אני מספר, אבל את יכולה לספר אולי איך זה השפיע על הצד האזרחי? זה השפיע קשה מאוד. המרד הערבי הוא בעצם לא היה נגד היישוב היהודי, כן, הוא היה נגד הבריטים, אבל בהזדמנות זאת, היישוב היהודי שילם את המחיר.
בנוסף לאיבה הכללית שהייתה כלפי ההתיישבות פה וההסתייגות ממנה, הערבים עזבו את הפרדסים. ואז חברי רמת הכובש שעבדו בפרדסים התחילו לקבל עבודה ומילאו את מקומם. וזה גרם לעוד יותר כעס ולעוד יותר איבה ו... פרדסים של מי? מה? פרדסים של מי? של פרטיים. לנו היה פרדס שלנו, אבל היה קטן, אבל רוב החברים עבדו בעבודת חוץ בפרדסים של כל מיני בעלי פרדסים בסביבה, שרון... יהודים, ערבים. יהודים. מחליפו את הערבים. יהודים שהעסיקו... יהודים שהעסיקו ערבים, בגלל שערבי קיבל 7 גרוש ויהודים קיבלו 17.5, אני יודעת, משהו כזה. והם נכנסו במקומם. ו... 14 חברי רמת הכובש נהרגו בתקופת המאורעות, 2 עוד בכובש בכפר סבא, במסגרת המאורעות שהיו גם בכפר סבא. ופה על מגדל המים חברה, בקרם חבר ששמר, 3 אנשים שנסו להבטח את העובדים על הדרך, לא היה כביש, על הדרך. והאירוע הקשה ביותר היה שוב באוגוסט 1938, כשמסעית עם חברים חזרה מעבודה ועלתה על מוקש. וזה אירוע שאנחנו גם כן מציינים אותו תמיד, אוגוסט 1938, שבו נהרגו 8 חברים. וכל היתר, מי שהיה במסעית הזאת, אני לא יודעת אם אתם זוכרים את התמונות האלה, שאנשים עומדים צפופים צפופים, לא ספסלים, לא... עומדים צפופים צפופים, נוסעים במסעית, וזה גרם לאיזשהו חשבון נפש. ב3 ימים היו פה דיונים, בהשתתפות המזכירות הקיבוץ המאוחד, אם באו מים נפש או להמשיך. והיו שחשבו שצריך אולי לעזוב, והיו כאלה בעיקר בעידוד של מזכירות הקיבוץ המאוחד, והחליטו להישאר. כשדיברתי קודם על ערבות הדדית ועל השתתפות בכל מיני פעולות ועזרה לכל מיני גופים וכל מיני גורמים בארץ, אנחנו קיבלנו את העזרה הזאת בחזרה. מכל היישובים, בעיקר מהקיבוצים, הגיעו הנה 10 אנשים לעזרה בשמירה, לעזרה מורלית, לעזרה בענפים. ובשנים הרבה הרבה יותר מאוחרות, כשהיה צריך לשלוח, אני זוכרת בעשרות, עזרה לאיזה קיבוץ, ואמרו, מה, גם לנו חסר. הוותיקים תמיד אמרו, תזכרו את העזרה שאנחנו קיבלנו כשהיינו צריכים, וזה התפקיד שלנו עכשיו לעזור. המאורעות נגמרו פה עם האירוע הזה של המוקש, הצבא הבריטי נכנס פה יותר ברצינות לעניין, וסללו כביש, כדי שלא, עד אז זה היה דרך עפר, וסללו כביש כדי למנוע הנחת מוקשים. זהו, גמרנו את המאורעות. עכשיו אני רק בקצרה, בראשי פרקים. זה, התאריך הבא, זה היה חיפוש הנשק. שבת השחורה? חיפוש, לא, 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 לא. חיפוש הנשק ברמת הכובש היה ב-16 בנובמבר 1943. שלוש שנים לפני השבת השחורה. ומאחר והוא היה יחיד בתקופה הזאת, היה עוד חיפוש לפני זה בחולדה, אבל הוא לא היכה הדים כאלה גדולים. ב-16 לנובמבר 43 היה פה החיפוש הגדול. אתם מדברים על זה, יוסי, באיזה מקום? אתם מדברים על זה באיזה מקום? אתה בלי שמה. מה בסדר? זה הכי... זה הכי גבוה שאפשר. על המאורעות, יוסי
רואי, יספרו לכם בהמשך הטיון. בקשר לחיפוש, לא לקחתם את זה בחשבון? דבר על החיפוש. הבריטים לא היו טיפשים. והבולשת הבריטית ידעה בדיוק מה יש בכל מקום, מה יש בכל קיבוץ. הם היו ערים לזה שהיישובים אוגרים נשק. זה היה, איך החברים היו אומרים, היינו מוותרים על כיכר לחם בשביל לקנות אקדח. זאת אומרת, אגרו נשק. הם ידעו שיש פה מחנה פלמח. הם רק חיפשו, היה צריך איזושהי טוענה. אתה לא יכול סתם להיכנס לקיבוץ ולהגיד אנחנו מחפשים, צריך איזושהי טוענה. הטוענה באה באירוע של אוטובוס שנסע בסיבוב רעננה, מה שקראנו אז, ואז היו שמים את כל החפצים על הגג והיה חיפוש ומצאו שני מקלעים. התחילו לעשות זיהוי באוטובוס ומצאו שני חבר'ה צעירים שעל החולצה שלהם היה סימון של קיבוץ, אתם יודעים, של המכבסה. כן. ורמת הכובש הייתה פה קיבוץ יחיד, והבינו שיש לזה קשר לרמת הכובש. מאחר והיו לנו מחלקת נוטרים, ומאחר והיו לנו חברים שהיו בעלי דרגות במשטרה הבריטית, הם העבירו שהדבר התגלה ועומד להיות חיפוש בימים הקרובים. הוציאו את כל הנשק מהסליקים. עכשיו, מעט מאוד אנשים ידעו איפה הסליקים. הייתה קבוצה מאוד מצומצמת של אנשים, ככה שאפילו אם הבריטים היו באים וחוקרים את כל האוכלוסייה, אף אחד לא ידע. הוציאו כל הנשק ופיזרו בשדות. בנובמבר, כמו שאמרתי, 43, פרצו ברנקרים ומסעיות את השער. נכנסו מאות שוטרים לקיבוץ, ואלפי חיילים, בעיקר הודים, הקיפו את הקיבוץ למנוע יציאה וכניסה. את כל, הקימו תקף סביב השירותים, היו שירותים ציבוריים, לחברים לא היו אז שירותים בחדרים. סביב השירותים הציבוריים הקימו גדר תיל. כדי, א', יש בעיה של מים, וב', שאף אחד לא יגיד שהוא רוצה לצאת מהגדר בשביל ללכת לשירותים. והם ידעו בדיוק לאן הם הולכים ואיפה הם עושים את הגדר. והתחילו לסחוב את כל הגברים מהענפים, מהחצר, נכנסו לבתים, הביאו חברים חולים, את כל הגברים לתוך המכלאה הזאת. את הנשים השאירו חופשי. בנוסף, התחילו לעבור בשדות, במטעים, ואספו משם את כל אלה שלא היו במחנה. עכשיו, מטבע הדברים, אנשי הפלמ"ח היו צעירים יותר מהחברים, והם עבדו באמת במספור, בפרדס, בגניירת, ועשו עוד מכלאה שהייתה מוקפת במסעיות ורכבים בריטים לא מגודרת, ולשם הכניסו את כל אלה שאספו בשדות. היום הזה זה היה יום המלחמה של החברות. כוח המוגבל שלהם, הם ידעו שאסור, הם לא ידעו שהוציאו את הנשק. זה היה סודי. המטרה שלהם הייתה למנוע מהבריטים לחפש. הם רצו אחריהם, הם זרקו עליהם אבנים, הם זרקו עליהם מקלות, הם חסמו בגופן. הבריטים הרסו את כל מחנה הפלמ"ח ומצאו שם איזה רימון סרק או משהו. הלכו לכל, הם ידעו בערך איפה צריכים להיות הסליקים, הם עקרו בלטות בבנייני קומותיים, הם התחילו לפרק את הקירות, היו קירות מזונית בחדר האוכל, והחברות כל הזמן שופכות עליהם מים, צורת. אני זוכרת, אנחנו עשינו סרט על החיפוש שהיה 50 שנה, שאישה אחת אמרה, לקחתי אבן וזרקתי עליהם וכמובן לא פגעתי, אבל הוא לקח את האבן וזרק בחזרה וכמובן פגע. זאת אומרת, הנשק היה, זה היה כל כך נאיבי, אבל זה היה עם עוצמת כעס אדירה. עכשיו תזכרו שהתקופה, תקופת מלחמה. כל המשפחות של החברים בפולין, ברוסיה, לא יודעים, חיים, לא חיים, אין קשר. ההרגשה הזאת שגם פה מגדרים בגדרות תיל, האסוציאציה הזאת, הם כל הזמן צעקו לאנגלים נאצים. זאת הייתה הכללה הכי, ההשפלה הזאת של לסגור את האנשים בתוך מכלאה. עכשיו באותו זמן
עשרות חברים היו מגויסים לצבא הבריטי. באותו זמן היה פה קורס הקשר של הצנחנים, כולל חנה סנש, הוא היה חסוי. גם אלה שבאו לעשות פה חיפוש לא ידעו על הקורס הזה, אבל באותו זמן היה פה גם, היו פה כל מיני אבסורדים ביחסים שלנו עם הבריטים, אני כבר לא מדברת על זה שהם היו קונים מאיתנו לחם. ובשעה שתיים במפקד, איך קראו לו יוסי? למפקד שלהם, איך קראו? קפרטו, הוא היה מפורסם עוד מחברון, מפרעות בחברון, ואמר למוכתר, תשמע, מצאנו נשק ואנחנו לוקחים 35 איש למעצר. ואז התחילו לעלות אנשים, ואז התחילה התנגדות פיזית. הם לקחו לא מהמכלאה, אלא מהמכלאה שהייתה מגודרת ברכבים, להתחיל לעלות אותם על המסעיות. כאן הייתה התנגדות של לפלמ"ח, אבל זה הכל אני סופרת, זה אחרי שעשינו את הסרט, גם לי נודעו הרבה דברים של הפלמ"ח, הייתה הוראה מהממ"מ שהם פסיביים, זאת אומרת הם לא, הם כמו החברים. והוא הולך עם מגבת, והם פסיביים עד הרגע שהוא יחליט שצריך להתחיל להיות אקטיביים, ואז הוא מוריד את המגבת. ואז אומר לי צדוק אחד מהזה, ברגע שהוא הוריד את המגבת, התחלנו להתנגד פיזית, וכמובן פיזית זה בידיים, כשלעגלים יש כתות, רובים ויש להם עלות, ואז מהמכלאה עם הגדר, חברים, חבר נשכב, חברים התחילו לעלות עליו ולהתפרז, והייתה פה אלימות מאוד מאוד גדולה. אבל הם הצליחו לעלות 35 חברים למסעות, פלמחניק אחד, זה גם סיפור אבל אני לא אעריך, הצליח לקפוץ, ב-34 חברים הם לקחו לכלא שכם. חלק היו פצועים, ופצועים קשה, והפצוע שהיה הכי קשה, נפצע קשה בראש, מת כעבור יומיים בכלא שכם. עכשיו אני חוזרת קצת אחורה. לפני החיפוש הייתה הידברות בין רמת הכובש להגנה בכפר סבא. כל תושבי האזור באים לעזרה, על ידי קודים מסוימים. עכשיו האנגלים באו, הדבר ראשון שהם עשו, הם ניתקו את הטלפון. איך מודיעים? אז היה ככה, חבר אחד שעבד בבניין, עבד כאילו בבניין על שתי קומות, שצופה לכביש, ואמרו לו, ברגע שאתה רואה שיירה, אתה רץ לכפר סבא ומודיע. החבר ראה שיירה, הבין שזה החיפוש, והתחיל לרוץ את כפר סבא, בדרך תפסו אותו ערבים, הוא אמר שהבת שלו חולה, הוא רץ להזיק רופא, הודעה אחת. חבר שני, היה לרגל עסקיו בכפר סבא, ואז לא הייתה תחבורה, הוא הלך ברגל. הלך ברגל לרמת הכובש, ואז הוא ראה את השיירה. דרך בקלמניה עשה סיבוב, כל עוד רוחו בו הגיע לצופית, הוא אמר לי ש... הוא סיפר לי שהוא כמעט התעלף, כשהוא הגיע לא יכול היה להוציא מילים מהפה, ומסר על החיפוש. והרעיון השלישי, עכשיו אלה שישבו, מפקד המקום ואלה שישבו במכלאה, לא ידעו שהודיעו לכפר סבא. ואז המפקד המקום מתוך המכלאה צעק לבחורות, תביימו אישה שנוסעת ללדת. איך הוא סיפר? זה התבשים. חייריבקה הייתה שמנה, היא לא הייתה בהיריון, היא הייתה סתם שמנה. אמרו לה חייריבקה, תתחילי לביים צירי לידה. חייריבקה התחילה ליצור, לקחו אותה למרפאה, אמרו לה, גלים, תשמעו, מוכרחים להביא אותה לבית חולים. הג'נטלמנים לקחו ג'יפ, או אני יודעת איזה רכב. שני שוטרים ושתי חברות נסעו עם חייריבקה לבלינסון. כשהם הגיעו לבלינסון, איכשהו אחת החברות הצליחה להתחמק, והגיעה למטה הגנה בתל אביב. זה היו שלוש ההודעות, בדרך לא דרך. והתקבצו פה אלפים של אנשים מהאזור שלא יכלו להיכנס. ותיאר לי אחד החברים שכשהאנגלים נסו והשערים נפתחו, הוא אומר, את לא מתאר לך, נהר
של אנשים הגיע. זה היה מחזה שאני לא אשכח אותו כל ימיים. טוב, כמובן, שבת הייתה כאן אספת מחאה נורא גדולה של כל ועדי עובדים, ובלוויה של שמואל בליניץ, שהוא האיש שנהרג. גם כן הייתה, הגיעו כל ראשי הישוב, הייתה הפגנת מחאה מאוד מאוד גדולה. עכשיו לחיפוש הזה, ובזה אני אסיים, כי על מלחמת העצמאות ידברו איתכם. מה? לא, לא מצאו. לא היה. זה נורא מצחיק שבמגדל המים, אתם תהיו שם, ויוסי בטח יספר, הייתה למעלה נשקייה לגלית, כי הייתה פה מחלקת נוטרים, ובתוך הנשקייה לגלית היה סליק. עכשיו את הסליק, הם מצאו את הפתח, אבל הוא היה ריק. הם היו די מתוחכמים. השלכה לאומית של החיפוש הזה, מעבר להד ולמחאות הייתה שביתת העיתונות. הרבה בארץ לא יודעים את זה, שהצנזורה אסרה לפרסם את דבר החיפוש. וכעבור יום עיתון דבר החליט שהוא מוציא את הסיפור. והוציא את הסיפור שהיה פה חיפוש עם כל הפרטים, ואז הצנזורה סגרה את העיתון. לאות הזדהות, כל העיתונות העברית שבתה יחד עם עיתון דבר למשך 11 יום. עד שהדברים חזרו וזהו, וכעבור שנה, ביום השנה, נטעו במנר היער, שנקרא יער רמת הכובש. יש שם אבן על הדרך שמציינת את זה. ציינת שהגעתם לפה, קניתם 540 דונם, אבל הערבים נשארו. זאת אומרת, הם לא היו הבעלים של הקרקע, הם כאילו... הבעלים של הקרקע זה היו בטח עשירים, מטול כרם, משכם. זה שנשארו היו הפועלים שלהם. כל מיני אריסים, כן. אני לפני, לקראת יום העצמאות סיפרתי בבית ספר של אחת הנכדות שלי על רמת הכובש, אז ילדה אחת מצביעה ואומרת, אז למה התיישבתם במקום כל כך מסוכן? בואו נראה, למה התיישבת? כן. כמה מילים על הפילוג? לא, זה לא שייך. היה פילוג ועוד איך. מירי ליאון. לא, עינת. גם אנחנו. חצי שלנו וחצי של גבעת השלושה זה עינת. זה בהזדמנות אחרת. תודה רבה. אנחנו רוצים להשאיר להם גם משהו שיבואו בעצרים. תודה רבה. תודה רבה, ירדנה. על השער הדרומי של קיבוץ רמת הכובש. בנקודה שממחישה קצת את ההסבר הגיאוגרפי הקודם שנתתי לכם. אם תסתכלו פה לכיוון דרום-מזרח, תוכלו לראות את מסגד סופין בקלקיליה, שיושבת בפתחת המרזבה. מתחת להרים, מעליה נמצא הכפר חבלה. כאן, לשמאלנו, אפשר לראות חורשת אקליפטוסים רחוקה. זאת גבעת משלט 80, שהייתה אחת מנקודות הקרב המרכזיות כאן במהלך מלחמת העצמאות. הגבעה שמה, שהיא בין הדקל לבין האקליפטוס. רק כדי למקם אותה מבחינה גיאוגרפית, אנחנו עכשיו נמצאים, כפי שצבע האדמה מראה לכם, על גבי גבעות החול האדום, או גבעות החמרה, שמהוות את השדרה המרכזית של השרון, ובינינו לבין ההר נמצאת המרזבה המזרחית, שהיא ברוב ימות השנה היא אווירה, אבל בחורף היא בחלקה
בלתי אווירה בגלל שהאדמה הופכת לבוץ, נזז. אנחנו היום, המסלול שלנו מתחיל כאן וגם מסיים כאן. אנחנו הולכים עכשיו בתוך הקיבוץ, נעבור במספר אתרים מרכזיים, שבהם בריכת מים של, של בנה, פרדס בנה, לאחר מכן נלך נבקר בגבעת המשק ההיסטורית, לאחר מכן נלך נראה את הפילבוקס, נתצפת על טירה, נדבר על הקרבות שלה, ואז נצא מהקיבוץ ונבקר במשלט, נספר את סיפורו. כאן מדרום לנו אפשר לראות גם את החשיבות האסטרטגית של הנקודה הזאת, עובר נחל רמת הכובש או וואדי מיסקה, מתחבר עם וואדי יפה, נקודה שהיא נקודת חצייה בגבעות החול האדום. מהצד השני של כביש טירה, כפר סבא הישן, כבר אנחנו בגובה של 21 מטר. הגבעה שעליה אנחנו נמצאים עכשיו היא 65 מטר, והנקודה הגבוהה פה ביותר כאמור היא 80 מטר. המיקום הזה הוא מיקום שהיה אסטרטגי מבחינת ההתיישבות היהודית, א' בשל קרבתו ליישובים הערבים, כמו שאנחנו רואים פה את קלקיליה, העיירה הגדולה, ואת כל היישובים של גוש תל מון, כאן למערב מאיתנו ודרומית מערבית מאיתנו, יישובי גוש כפר סבא, שזה גן חיים, שזה שדה ורבורג, שזה קלמניה, שזה תל אשר, שזה צופית, ושזה שדה בית בל שנבנה ב-42 כנקודת התיישבות. והנקודה הזאת היא בעצם עורף חשוף, ברוב היישובים האלה אין מיגון טוב, ומכאן ועד לעורף החקלאי של השרון, המרחק הוא קצר, ולכן האזור הזה היה נקודת מאבק מאוד מאוד גדולה וקשה במלחמת השחרור. עכשיו נתחיל לדרכנו ונלך לאורך גדר של הקיבוץ, שגם היום לצערנו היא מאוד מאוד ממוגנת. אפשר לראות כאן, יש גדר חשמלית, יש טלטלית ויש גדר משק רגילה, והדבר הזה ניתן לנו קצת מן התחושה של חיים בנקודה שהיא מוקפת והיא תחת מצור, אני חושב. שלא התבלבלו, זה לא מאז ככה. מאז לא, אבל אז הייתה גדר קצת יותר צפונה, אמר לי פה יוסי בטיול המכין להגיד לכם. למי נועדה הגדר? הגדר נועדה למנוע גניבה של ציוד חקלאי. קרב קצת את המיקרופון. פנים תוקן במקום עצי היער. ההתיישבות פה קורית בסביבות שנת 730 מסיבות שאינן ברורות עד הסוף, עד היום, אבל כנראה הן קשורות במחזורים של שינויי אקלים וגם במחלות שבאו דבר וכולי, ולמרות זאת ההתיישבות עוד ממשיכה לתקופה האסלאמית המוקדמת. מיסקי קיימת בתקופה הזאת, השם הזה כבר מופיע במקורות בתקופה הזאת. אומרים עליה שמדובר בשינבוש של השם משקה שרן או מסקי שרן, שמופיע בכתבי המערות המצריים העתיקים. לאחר מכן בתקופה הצלבנית יש כאן התיישבות דלילה שגם ממשיכה בתקופה הממלוקית, ובתקופה העותומנית המוקדמת לאחר מכן יש קריסה יישובית, ועל התוצאות שלה נדבר בעוד דקות ספורות כשנגיע. הראשונים פה שהולכים איתי יכולים כבר לראות את בריכת המים של פרדס בנה, ואנחנו נסתכל עליה וממנה ניתן מילים על ההתיישבות הערבית באזור הזה. הרחבה נוראית, כן, לפני שנה, כי לפני שנה היה לך נוף בפרדס כחלק מפרדס אלבנה או ביירת אלבנה. אתם מוזמנים להתקרב ולראות, למרות שהיא מגודרת כיום, וגדרות זה דבר שהוא מאוד חזק פה בקיבוץ, כמו שכבר ראינו, היא משקפת למעשה את הארכיטקטורה ואת הטכנולוגיות של ההשקיה של ביירות או פרדסים בתקופה הזאת, וכבר ראינו את זה בסיורנו בנחל הפולג, מי שהשתתף ביערה שביקרנו בה. זה רומז למה שאני רוצה לדבר עליו. אז קודם כל אפשר לראות שהבנייה היא אמנם מבטון, אבל הקירות הם עבים, ובתוך הבריכה יש מדרגות שנועדו להקל על הלחץ של המים. היא מוקמת בראש הגבעה, והסיבה לכך היא לאפשר השקיה בכוח הגרביטציה של בתעלות פתוחות של הפרדס. היא די גדולה. עכשיו, היא הייתה בבעלות ערבית עד למלחמת השחרור, אבל כבר משנות ה-40
ילדי הקיבוץ הפכו אותה לבריכת השחייה שלהם. והיה להם סיכום בלתי רשמי עם ראש השומר הפרדס שאפשר להם לשחות כאן. עכשיו אני ארים עכשיו אבני צור ששוב מתקשרים להתיישבות הקדומה פה, כי הבריכה הזאת היא מאותם סיבות שגרמו להקמתה כאן, גרמו לאדם הקדמון לבחור בה בתור אתר חנייה בתקופה האפיפלאוליטית הקברית, כלומר לפני 23,000 שנה. השרידים הבוטניים והזיאולוגיים של המזון שלו לא השתמרו, אבל האבנים האלה בהיותם אבן שהיא כמובן לא מתקלה, צור, נשארים כאן. עכשיו, זה לא משהו שמייחד דווקא את הגבעה הזאת, כי יש אותם בכל השרון. ויש אתרים שלוקחים דונם ומוצאים בו 3 או 4 טון של אבני צור. אז תחשבו כמה שנים, כמה אלפי שנים, בני אדם צריכים לפקוד את אותו מקום, על מנת שהשרידים האלה ישתמרו פה. עכשיו, ברשותכם, תתרשמו לכם דקה קלה מהבריכה ואנחנו נלך. תתרשם, סגרו את ה... אפשר להסתכל מסביב, וזה עדיין... אנחנו מתרשמים רק מן הקירות שלה. נכון, זה גדרות. האמת שבפנים אין כלום, זה פשוט בריכה ריקה. אפשר לראות קצת שינויים גם במפלס הגובה של האדמה. אתם רואים את הטיח, הוא נגמר היכן שהיה מפלס הקרקע המקורי, לפני שהתחילו פה את הכשרת הקרקע לבנייה. הנה, יש כאן מישהו שיש לו אפילו כיסא ומאפיין מכאן לראות. רואים אורה. אפשר לראות את הדרגה ואפשר לראות, וגם מהצד המזרחי של הבריכה אפשר להתרשם ממנה. היא הייתה מקבלת מים שמעת השביעה עם סביל. רואים את הבר? היא חורי כמה עצים, אבל תכף אנחנו נגיד עליה כמה מילים. אפשר לראות כאן צינורות השקיה שהיו יוצאים מהבריכה לצורך השקיה בכוח הגרביטציה. והנה, אפילו מהצד המזרחי לראות את הבריכה עוד יותר טוב. עם המדרגות, בואו אליי, איפה שאני מרים עכשיו את היד, ותוכלו לראות את זה יותר טוב. איפה המדרגות? הנה, יש מדרגות בפינה, שזה בערך מה שאפשר לראות גם מבפנים. אוקיי, הנה, אפילו מכאן גילינו קצת על הכפר הזה. עכשיו, שומעים אותי? תרימו יד. שומעים אותי, יופי. אז בואו נגיד כמה מילים, אחרי ששמענו על הקיבוץ של רמת הכובש, בואו נגיד קצת על השכנים שלו, על האנטגוניסטים של הסיפור שלנו. והם השכנים הערבים של רמת הכובש. הדוקטורט שלי, אני דוקטורנט בחוג ללימודי ישראל באוניברסיטת חיפה, והדוקטורט שלי עוסק בהיסטוריה של ההתיישבות הערבית המחודשת הזאתי, החל משנת 1700 בערך עד הקמת המדינה. ואני בוחן כל כפר וכפר, את המשפחות שבאו לשם, את סיבות ההגעתן לשטח, את הסיפורים ואת המסורות שהן מספרות ואת הזיקה שלהן לנוף, ובוחן כיצד כל המשתנים האנושיים האלה בעצם ישבו ועיצבו את מפת ההתיישבות. אז אם אנחנו מסתכלים על המושג של יחסי שכנות, הרי זה מושג בסופו של דבר שהוא מושג סובייקטיבי, הוא מושג שכל יישוב מבנה בו בצורה אחרת את הסביבה שלו ומגדיר אותה. שאם אנחנו נקרא את הספר של רמת הכובש, ימי רמה שהזכירה ירדנה בדברים שלה וציטטה ממנו, אז הספר הזה מציג את המרחב הערבי של רמת כובש ככולל 3 כפרים. האחד הוא העיר קלקיליה שראינו אותה מקודם, ואפשר לראות כאן אפילו את הכפר, חלק העליון שלה, את צופין פה מאחורה. היא כוללת את טירה שעדיין קיימת, והיא כוללת את הכפר מיסקה שהיה מצוי פה ממערב לנו. ואם נסתכלו קצת, תרדו טיפה בגבעה, צי שקמה, יש כרם שקמים, מסוכת צוואר ומאחוריה חורשה. החורשה הזאת היא מקום הכפר מיסקה. עכשיו, אם אנחנו בודקים את הסיבות להקמתם, אז אנחנו רואים שהם הוקמו במאה ה-18, במחצית המאה ה-18, על ידי ערבים שנמלטו מסכסוכים פנימיים בכפרי מערב השומרון. ב-200 השנים הבאות הם בירעו את יער השרון, בנו בתים, הכשירו אדמות לחקלאות ונטו כרמי תפוחים, תאנים וגפנים. יחד עם זאת, עקב האוכלוסייה הקטנה יחסית שחיה בהם, אם אנחנו מדברים על תקופת המנדט, אז אנחנו מדברים על קלקיליה 4,000 נפשות, מיסקה 750 וטירה 1,000,
6,000 נפשות על אזור שכולל 150,000 דונם. כלומר, יש עשרות דונמים לנפש, רזרבות קרקעיות גדולות, גרמה לכך שהרבה מהאדמה הזאת הייתה אדמת בור והיא לא הייתה מעובדת. עכשיו, צריך להבחין בין גידולים לצריכה עצמית של חיטה, שעורה ודורה למשל, לבין גידולי ייצוא כמו אבטיחים ופרי אדר. חשיבותם של הראשונים דעכה בתקופת המנדט הבריטי בשל הייצוא הגבוה, זה היה אבטיחים. לעומת האדרים שהפכו למקור ההכנסה העיקרי של מטבע זר, והמעסיק העיקרי בחברה הכפרית. השליטה הכלכלית בפרדסים ובאדמות הייתה בידי אליטות עירוניות, ומעט בידי משפחות נכבדים כפריות. אם ניקח למשל את כפר טירה, אז משפחת עבד אל חי, שהיום מספקת את ראש העיר כבר מספר שנים, היא דוגמה, או משפחת מנסור היא דוגמה לכך. עכשיו, הנחת מסילת הברזל במלחמת העולם הראשונה, פה במרזבה שממזרח לנו, תרמה לפיתוחו הכלכלי של האזור. עכשיו, קלקיליה הייתה העיירה הגדולה ביותר, שנייה רק לטולקרם, בגודלה ובכוחה הכלכליים בתחומי הנפה. יחד עם זאת, מבחינה חברתית, היא שיקפה תרבות כפרית ולא עירונית. משפחת שנטי מקלקיליה מפורסמים בתור סרסורי קרקעות, אך הם גם היו פעילים חשובים באופוזיציה הפוליטית לשלטונו של המופתי בוועד הערבי העליון. בניגוד לאזורים אחרים בשרון, כאן לא הייתה נוכחות משמעותית של בדואים. בשלהי המאה ה-19 החלו שתי תופעות במקביל. מצד אחד מכירת אדמות ליהודים, ומצד שני הקמת בתי באר ונטיית פרדסים מהסוג של הבריכת ההשקיה שאנחנו רואים כאן מאחורינו. עכשיו, מגמות אלו הובילו להעצמת העיבוד החקלאי במרחב ולהגירה היהודית והערבית אליו, ומנגד ליצירת פסיפס מורכב של משבצות יישוב זו בתוך זו. רמת הכובש הייתה מאחז יהודי כמעט מנותק במרחב זה, והכפר מיסקי הפך אפילו להיות למובלעת ערבית בתוך אזור יהודי עם הקמת יישובי תל מון ומכירת אדמות הכפר ליהודים. דוגמה אחרת היא ביירת השור או משק האוצר של חנקין שנמצאת בצפון מזרח כפר סבא של היום. והיא הייתה, לא, לא, ממש לא. משק האוצר? שם? תל אשר פה. שהייתה מובלעת יהודית מנותקת מכפר סבא היהודית. הפלאחים בכפרים שהתפרנסו ברובה מעבודה ובפרדסים ובאדמות אחרות באזור, התנגדו למכירת אדמה ליהודים מחשש לאובדן פרנסה וכן מסיבות לאומיות ודתיות. ערבים רבים עבדו בפרדסים היהודים של אלי און, כמו אשר פירס ואחרים בקלמניה, תל אשר שפה וקלמניה שכאן ובתל מונד. אנשי רמת הכובש, כמו שסיפרה לנו ירדנה, הם התנגדו לעבודה הערבית בפרדסים. הפרדסנים הערבים והיהודים לעומת זאת ניסו לשתף פעולה ולמנוע מאורעות מחשש להסלמה ביטחונית שתפגע בייצוא פרי אדר שהיה מקור ההכנסה העיקרי שלהם. עכשיו, כאמור, בפרדסים עבדו פועלים ערבים רבים מחוץ לאזור. בשל בידודם היחסים ממקומות היישוב וכן מיקומם החולש על שטחי האחוזה, שימשו בתי הבאר מסתור מועדף ובסיסים עורפיים לחמושים ערביים בתקופת המאורעות. מכאן יצאו כוחות ערביים המורכבים בעיקרם מכפריים מהאזור מחוץ לו להתקפות על היישובים היהודים הסמוכים, להנחת מוקשים בדרכים חקלאיות, לעקירת עצים בפרדסים ולחבלה במסילת הברזל. מאיזה נקודה ערבית? פה, אפילו מכאן, אפילו תסתכלו מולנו, אתם רואים עץ גבוה בודד, מאחורי חממות, שם הייתה ביירת עבד אל-לטיף סלאח, שמספרת את הסיפור שאני עכשיו בא להגיד לכם, של בית בודד בלב פרדס, מרוחק מנקודות שמירה יהודיות או בריטיות, ששימש כבסיס לכנופיות שתקיפו את הכוחות היהודים והבריטים באזור הזה. הבריטים עשו כמה פשיטות על הפרדסים האלה, אבל כוחות ההגנה ב-1948 בתש"ח, למדו את הלקח של המאורעות ומראש פוצצו את כל הבתי באר האלה, ממש בחודש פברואר ומרץ 48. עכשיו, אנחנו עומדים בפרדס אלבנה שהיה בבעלותו של אברהים אלבנה שהיה פרדסן ערבי ביפו. כמו אפנדים אחרים הוא רוכש אדמות במרזבה, הוא פיתח בהן חקלאות אינטנסיבית של פרי אדר לייצוא. הוא חפר באר והקים בית באר שלצערנו אי אפשר לראות אותם מערך איפה שהברוש הגדול שם מולנו, שם הייתה הבאר שלו, ולמטה, איפה שיש עוד עץ שעל הכביש, נמצא סביל שלצערנו, בגלל סיבות לוגיסטיות של בניית והרחבת הכביש, הוא כרגע לא נגיש. הבריכת המים הזאת שכאן מאחורינו היא למעשה חלק מהפרדס הזה. הייתה משאבה שהייתה מעלה לכאן את המים, והמים היו מוזרמים. עכשיו בואו נספר קצת מי האיש הזה, ומה הסיפור שלו. נספר גם קצת על הבאר והסביל הזה, למרות שלא נראה אותם היום, ביציאה מכאן תוכלו לראות אותם בשולי הדרך.
ברוח מסורת הצדקה באסלאם הוא הקים רעת או סביל על הכביש הסמוך. הסביל היה מקור מים חשוב לפועלים בפרדסים ולתושבי הכפר מיסקי כל פעם שבער הכפר שלהם התקלקלה. עדויות ותמונות מנציחות את ביקורן של נשות הכפר עם ג'רות על ראשן וחמור מלווה לבאר. גם ראשוני רמת הכובש מזכירים את הסביל בזיכרונותיהם. ילדי הקיבוץ היו שותים ממנו בזמן טיולים בסביבות הקיבוץ. בשנות ה-60 בית הבאר הזה נהרס, אך הסביל נשאר ומוגדר כמבנה לשימור. עכשיו, מי היה אברהים אלבנה הזה כדי לתת קצת דוגמה להתפתחות ההיסטורית אחרי הקמת המדינה? אז אברהים אלבנה הוא דודו של סברי חליל אלבנה, שמי כאן יודע מי זה, שירים את היד. אולי אתם מכירים את אבו נידאל? כן, זה מייסד אל-קאידה. אבו נידאל היה פעיל טרור פלסטיני שנולד ביפו בשנת 1937, ובימי הקיץ שלו הוא היה מעביר את זמנו בבאר, ובזיכרונות שלו הוא מזכיר אפילו את בריכת המים הזאת שהוא היה שוחה בה ביחד עם ילדי הקיבוץ. לאחר הקמת מדינת ישראל עזבה משפחתו את יפו לשכם, שם הוא עבד כמורה. במלחמת ששת הימים הוא עזב את השומרון לסעודיה, ובה הוא התחבר עם חוגים פלסטינים רדיקליים בפתח. לאחר סילוקו מן הארגון בגלל חתרנות יתר, הוא הקים את המועצה המהפכנית, ארגון שאימץ קו מיליטנטי עם פיגועים במאבקו במדינת ישראל. בין הפעולות המפורסמות שלו היה ניסיון ההתנקשות בשלמה ארגוב, השגריר שלנו בבריטניה, ששימש כאמתלה או תירוץ ליציאה למלחמת לבנון הראשונה. חטיפת טיסת איג'פטר למלטה בנובמבר 85 והירי בבית הכנסת נווה שלום באיסטנבול, שבו נהרגו 22 יהודים. אם נחזור ליחסי השכנות ברמת הכובש לכפרים הסמוכים, בתחום החברתי, תקופות של רגיעה ביטחונית התאפיינו ביחסי שכנות טובים בין הקיבוץ לשכניו הערבים. תלמידי הקיבוץ ביקרו בבית הספר בטירה ובמיסקה, ונכבדי הקיבוץ הוזמנו לשמחות בכפר, שבהם הפגינו המארחים הערבים את אושרם בארוחות מפוארות. המגעים התכופים היו גם כיסוי לקשרים חשאיים בתחום המודיעין ורכישת האדמות. הלאה. סליחה. כן, בבקשה, אפשר לשאול כמה. תראה לי, איפה פה נמצאת המרזבה? איפה? המרזבה, אנחנו נראה אותה כשנעמוד בגבעה 80. כרגע, אנחנו בלב, שאלו אותי כאן איפה נמצאת המרזבה. אז המרזבה היא נמצאת מאחורי חורשת האקליפטוסים שראיתי לכם ממש בהתחלה. אנחנו כרגע על גבעות החול האדום. לראיה, תסתכל את הצבע של הקרקע, הוא אדום. מה זה בעצם? לכל ים רגיל שהגיע מהנים. פלוס האובך המגיל שעכשיו מלווה אותנו בימים האחרונים, בתקופה שהיה גשם רב יותר בתקופת הקרח, ואלונים שהחזיקו את הקרקע, התאפשר לחלקיקי הברזל שהגיעו עם האובך לחבור לגרגירי החול וליצור את האדמה האדומה הזאת. כאשר עובר היום טרקטור למשל, אז אתם לכן, הגרגירים נפרדים מהתחמוצת ברזל, ולכן אתם יכולים לראות שהצבע של הקרקע הוא הופך לחזרה לחול ים, כמו שאתה רואה פה. כן. אתה רואה זה ממש חול, והנה, איפה שהמים זורמים, החלקיקים היולים מופיעים, ומבלים חול ים. בודדים שנודדים כאן ומתקיימים במצייד ולקט, ציידים לקטים, שזה אומר שבעונות מסוימות הם מגיעים למקומות שבהם חיות יושבות ליד מקווה מים, הם צדים אותן, תעשייה שעיקרה מתבססת על כלי צור או על כלים מעץ שהם בעצם לא משתמרים כלי עץ, אבל הצור הוא נשאר בקרקע, וזה העדות שלנו לתארך. כל כלי צור יש לו דגם שונה, יש לו טיפולוגיה, מה שנקרא בשפה מקצועית שונה, וכיום מתאפשר לנו לתארך אותם. אני השתתפתי בסקר הארכיאולוגי של השרון, מצאנו באזור אבן יהודה, נתניה, 165 אתרים פרה-היסטוריים. וגם פה, במיסקה, וגם ברמת הכובש עצמה, ותיקי הקיבוץ, בשנות ה-30 כבר, הזמינו חוקרים מהאוניברסיטה העברית כדי לחקור ממצאים מאוד מיוחדים של התרבות הירמוכית שהתגלו כאן. הקיבוץ היה מיושב גם בתקופת הנאולית הקרמי בתרבות הירמוכית, שמדובר בערך על 8,500 שנה לפני זמננו. תרבות שייחודה שימוש בלהבי מגל מסוימים, וגם יצירת הקרמיקה הראשונה, או חלק מהקרמיקות הכי מוקדמות. משפחת
חאג' יחיא, מאיפה הם הגיעו בבקשה? חאג' יחיא זה בטייבה, לא פה. לא, מאיפה הם הגיעו? הם הגיעו מסבסטיה. אוקיי, כי יש לי בעבודה שניים מחאג' יחיא, אביב. פה יוסי. חלוצים שעברו אותי ואלה שגם קצת בסביבתי ישימו לב לחורשת אורנים גדולה לפנינו ולכמה עצים שונים ומשונים. זה בית הקברות של רמת הכובש, שאנחנו בסיורנו לא נגיע לשם, אבל מי שירצה אני אכווין אתכם אחרי הסיור ללכת לראות אותו. שם הקבורה למשל סילביה המפורסמת, אשת המוסד, אבל גם יש סיפור שאני רוצה שתשמעו מפי יוסי. אבל יוסי כבר מתקדם. יוסי, תספר להם את הסיפור עם ההלוויה. איזה מהם? הסיפור של החבר שנהרג בתש"ח, ובאו קברו אותו בלילה. אתה רוצה ש... בואו, כאן, תדבר, תדבר. אתה תסגור אצלך. יכול להיות תחיל לדבר, רגיל, לא צריך לצאת. תדבר. טוב, קודם כל... מה שמשפחה תגיד, שמי יוסי... אני רוצה להציג את עצמי. שמי יוסי אוריה. אני בן וחבר הקיבוץ. שעמדנו באולם יד למדינים, באולם יד למגינים, ורועי סיפר לכם שאני בין השאר היסטוריון, למרות שאני לא שומע מה הוא אומר עכשיו, הייתה לי צרימה באוזן. וואלה, לא היסטוריון ולא נעליים. בין הקיבוץ. אבל... אני אוהב את תורך. אני נולדתי, תכף נראה אם תעשו את ההקשר, אז מבית הקומותיים שהוריי גרו בו, בין 10 ימים הצצתי למטה, אז ראיתי מכלאה ושוטרים בריטים ואת החברים שלנו במרכז 1943 1943 מי שהקשיב, אז... 1943 כן, ו... בגדול, כשיצאתי לפנסיה מבקדים ואומר שאני לא מאלה שחושבים שהעבודה היא חיינו, היא רק בשבילנו. אני חושב שפרנסה היא צורך ולא ערך. וכשהגעתי לגיל הזה החלטתי במקום לנסוע למצ'ו פיצ'ו ולכל הראונד, אני אקח מחוגה, סמן על המפה רדיוס 3 קילומטר, עושה סיבוב, ואתחיל לחקור מה קורה פה. זה טו. עכשיו, אני לא בטוח שהסיפור שהוא רוצה שאני אספר לכם קשור כל כך לסדר, אם זה בסדר הנכון, אבל חורשת הברושים שאתם רואים פה, אני מצביע את זה, מסמנת את בית הקברות של המשק. אני שמים לב שהאזור שהיא מוקמת פה, נמצא ממש מחוץ למשק, יש שתי גישות בתנועה הקיבוצית, חלק ממקמים את בית הקברות ממש בראשית חיי הקיבוץ. אנחנו, הורינו, נקחו אותם מחוץ לקיבוץ ורואים, מבקש לספר לכם שממש אנחנו עובדים על פי... תכף תשמע על מה זה צופה. בואו נשמע שצריך לצאת קצת הצידה. אולי נלך לצל קצת. תכף, זה לא ארוך. זה, לא תמצאי פה, אז אני אעשה את זה קצר. ב-14 במאי. 14 במאי, נזכיר לכם ב-15 במאי זה... היום בו הבריטים... גם מנהל, אנחנו כאן כאילו בצלאל אוכל נהיה כאילו השם שלו ירחב לא, תבואו, מי שיבוא... אתה לא תפרק את הטיול? לא, אתם מי שלא... מי שחנה יבוא, מי שחנה דרומית סליחה, מאוד פשוט, אתה יכול להגיד צבע של אוטו, מודל של אוטו? יש שלוש מכוניות שחונות חלק הדרומי 1, 2, 3, תשומות של... אתה לא, אז אני אומר לך, תבוא, תראה מה אני... שנייה, בוא, איפה? אתה לא חושב על פתק ולהגיד לי... לא, אני רוצה שבוא, תבוא איתי. אני לא אפסיד את ההדרכה. אתה תיסע, לא, אתה תיסע... שנייה, רגע, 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 שנייה. איפה האוטו שלך? אתה לא תנהל אותי כאן, אתה זה שחסם... ב-14 במאי, יום לפני ה-15, זה היום שבו הבריטים החליטו שהם נוטשים אותנו, היה פה יום קרב שנמשיך לספר עליו ב... בהמשך, עוד נספר עליו בהמשך הדרך, אבל חברי רמת הכובש נאלצו באותו יום קרב לסכם עם עוד הרוג, ומאחר והשטח היה בער פה, הם את ההלוויה שלו דחו לשעות הלילה.
התקיימה בליווי של 4-5 אנשים, וגם הם הלכו בשקט מפחד שכשהם יחפרו את הקבר הם יאירו פה את הסביבה, וזה אכן קרה. גם הלוויה, גם ירו עליהם, אבל איך שהם הצליחו להתחמק. קדימה. תודה. איזה היה? 14 במאי. זה בליל שבת זה היה? ביום שישי.